אני בא עכשיו מגבול רצועת עזה. אני נפגשתי עם מפקדי האוגדות ועם המח"טים שנמצאים בקו הראשון. אנחנו מהדקים את טבעת הביטחון סביב רצועת עזה. בימים האחרונים אני הנחיתי לעבות כוחות, להוסיף כלים, להיות מוכנים למערכה רחבה. ידעו כל אזרחי ישראל שאם נידרש למערכה רחבה, ניכנס אליה חזקים ובטוחים, ולאחר שמיצינו את כל האפשרויות האחרות. אנו פועלים בכמה זירות במקביל. לא רחוק מכאן נמצאת רמת הגולן, שהנשיא טראמפ הכיר בריבונותיה עליה לפני 3 ימים. זהו הישג מדיני כביר למדינת ישראל, ואני גאה על כך שהייתה לי הזכות להעביר אותו לכל אזרחי ישראל אחרי 52 שנים. מעבר לרמת הגולן נמצאת סוריה ונמצאת גם איראן. איראן מנסה כל הזמן להכניס לסוריה טילים מדויקים, ארוכי טווח, מאוד מתקדמים, מאוד קטלניים. איננו מוכנים לקבל זאת. והפעילות שלנו נגד הניסיון של איראן להתבסס צבאית בסוריה ולהכניס אליה נשק מתקדם, הפעילות שלנו נמשכת כל העת.